בסלון שיעורים בהיסטוריה, הוא לא שומע צלצול פעמון. מה בשעה שהתונה פולשת ביטוריה, אבא נכנס עם קופסה מדיון ואיתו אמא לאבא זדות על האוזן לוחסת, ילד שומע ואם בשיחה לאלכסנדר מוקדון יש חצי היבשת, אבא אומר שחצי המשכורת הלכה. ובתוך הדפים של הזמן שעבר אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות. אבא מרגיע, אמא עכשיו השיבה בחיוך, חייל האימפריה אל קצה היבשת מגיע, ילד נרדם וחולם על קרבות שהיו והלוואי שכבר לא יהיו. ובתוך הדפים של הזמן שעבד אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות. עכשיו אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות. נופלות עכשיו.